תבין למה זה טוב לך שאתה רווק? אה, שהיא גם תבוא לפה, סגור, אם היא תבוא לפה, אז בזרד השם יתברך, רצון שבזרד השם יתברך, להתחתן, מתי שנגזר. השנה, עוד השנה. יהודה אומר לכם, עוד השנה, שיפר שלנו חתן בסייעתא דשמיא, רבותיי, היי. אני רק חכה לחופה הזאת, היא אחת החופות, חבל הזמן. יש לי חלום לגלגל אותו בחופה. משהו, לעשות לו משהו בחופה, אתה יודע, אתה רואה את החתן ככה. חלום כזה, לא יודע אם זה מה היצר הטוב שלי או היצר הסקרנות שלי, שאני לא יודע אם אתה חתן, אתה חתן, כל הקהל כאילו עושה חתן, ולפני שהוא כאילו בוכה, וזה וזה. אה? זה מוכן של זה. כן, סגור, הנה, יאללה, וואי, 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 וואי. אבל הבעיה שיש לך עוד רבנים שהם כאילו רבנים גדולים, ו... אני רוצה להגיד מה הוא עושה שם הרב הזה. אני בחופות עושה קצת מצב, כי בדרך כלל בחופות זה אחרי הכתובה יש עצבים. אז אני מביא איזה מילים ככה להרגיעת העצבים. אתה יודע, אני מדבר עם אבא של החתן, איזה חתיך אתה, אתה נשאר חתיך, הוא בן 200. אבל אז הוא אומר, זה ביטחון, בזכות אשתי, הוא חצי מת, זה בזכות אשתי אני חתיך, הוא חצי מת. אבל אני אומר, אתה אומר לבן אדם, איך אתה נשאר חתיך, זה מכיר אותו, אתה יודע, חבל, יש כאלה שאני באמת אומר להם את זה, כן? לא, הוא אומר להם את זה באמת, כי זה באמת נכון, כאילו, שעכשיו אני אגיד את זה למישהו נדע, הוא מסתלמת עליי, כמו שזה, זה מוקלט. יש כאלה, שמעתי להם באמת, חבר'ה. מי שלא, שמור במערכת. צריך להיות בחשבון הכל אחד. אני לא יכול להגיד מה שאני רוצה פה, הכל שולה. לכן אני מדבר כל ישיבתי. שימו לב טוב. בקיצור, רבו ישי, אז אתה בא לבן אדם משיב, ותגיד, איך אתה נשאר חתיך? איך עושים את זה? החיית בן אדם, החיית בן אדם. יש כאלה באמת, בין 70 תראות לו בשורה, נשאר לו 4 שערות ובשורה כל כמה הזמן. כאילו 4 אבל משקיע, העיקר האיכות. לא חשוב בכמות, העיקר האיכות, השתבח שם עולם. רק רוצה להגיד לכם שאת ההשראות שיש לי ביבי אומר אין לי בשום מקום, דרך אגב, כן? את היציאות באמצע ואת ההשראות האלה, שכל המקומות, אתה יודע, אולי עולה לי איזה אחד, תוך כדי, כאילו, חוץ מהקיימים, כן? אבל החדשים זה כאילו, הכל נבנה כאן. בקיצור רבו ישי, שימו לב טוב. אז אתה אומר לו, אז אני בחופה, עושה קצת שמח. אז סידרתי חופה וקידוש לפני כמה חודשים לבן אדם שהתגרש 3 פעמים. אתם יודעים, מתח בחופה, הוא גרוש, אמא שלו גרושה, אבא שלו גרוש, אמא שלה קלה גרושה, והקלה גם גרושה, ואבא שלה נפטר. כי הוא לא רצה להתגרש. אז בחופה כזאת, מה אתה עושה, אחי? מה אתה עושה? רק התחלתי. שוב אנחנו כאן מתחת לחופה! אתה לא יודע, אתה לא קרא לחתן? הוא בלעת העניבה, אחי, אתה לא קרא לחתן. אתה קרא לחתן, זה כיף. איי, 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 איי